שלום, אני קרן, אני ג'נס, ואני רוצה להזמין אותך להצטרף למהפכה הטכנולוגית והכלכלית שחברת ג'נס גלובל הביאה איתה לישראל. בואי נראה חברה מצליחה וחזקה עם מוצר ייחודי שעובד ומראה תוצאות פנומנליות בזמן קצר, עם תוכנית תגמול שמביאה הכנסות גדולות ובתזמון נדיר מביאים להצלחה שלך. מי היא חברת ג'נס גלובל? מה היא עושה שמהווה עבורך כזאת הזדמנות גדולה? ולמה כדאי להצטרף אליה ממש ממש עכשיו? וגם איך היא מתגמלת אותך ומכניסה כסף לחשבון הבנק שלך. ג'נס גלובל היא חברה בינלאומית שהוקמה ב9.9.2009 בארצות הברית. החברה בת 3 שנים ומוכרת היום בלמעלה מ-50 מדינות בעולם ובלמעלה מ$100 מיליון בשנה. החברה נכנסה לישראל לפני כחצי שנה עם סדרת מוצרי קוסמטיקה חדשנית בתחום האנטי-אייג'ינג שנקראת לומינס. מוצרים בטכנולוגיית תאי גזע חדשנית, אותה פיתח דוקטור נתן ניומן, דרמטולוג ומנתח פלסטי מוכר וחלוץ בתחום זה. בואי נראה מה מיוחד במוצרי לומינס. למה החברה כל כך בטוחה במוצרים שלה עד שהיא נותנת אחריות של 30 יום עליהם ומאפשרת להחזיר אפילו אריזה ריקה אם לא מרוצים ולקבל את הכסף חזרה. דוקטור נתן ניומן הכניס 248 מולקולות הנקראות growth factors או בעברית גורמי גדילה לתוך הסרום לומינס. בכך הוא יצר מהפכה בתחום הקוסמטיקה. למה? כי כל אחד מ-248 ה-growth factors האלו הוא בעצם פקודה שעובדת ברמה התאית של העור שלנו. המולקולות האלו, ה-growth factors, גורמות לתאי העור שלנו להתחדש. אין עוד אף מוצר בעולם שמתקרב למוצר הזה, לא בטכנולוגיה ולא בתוצאות. בואי נראה דוגמאות למה הסרום הזה יודע לעשות. כתמי גיל וכמתי גיל, זו אישה מבוגרת אמריקאית לאחר 54 יום של שימוש בסרום לומינס. תמונה שלפני ואחרי, מדהים. 11 יום לאחר פציעה עם שימוש בסרום של לומינס, בגיל הזה להיפצע ולהבריא במהירות כזו של 11 יום ברמה כזאת, זה לא דבר של מה בכך. שוב, הסרום של לומינס. אקנה, המון אנשים סובלים מהתופעה של אקנה. יש לנו פה תמונה שלפני ואחרי, לאחר 18 יום של שימוש בסרום, העור נראה אחרת לגמרי, חלק, ללא פצעונים, ללא צלקות וללא כתמים. אישה נוספת שסבלה מאקנה, שוב לאחר 35 ימים הפעם, העור נראה שונה לגמרי. המרקם כולו של העור השתנה, ללא פצעים, ללא צלקות. גם הכתמים שאנחנו רואים יעברו עם הזמן עם המשך השימוש בסרום. קמטים אחרי 5 ימים, זו תמונה מדהימה של לפני ואחרי של הקמטים של לצידי העיניים שכולנו מגיעים לסבול מהם בשלב זה או אחר של חיינו. באמת תוצאות מדהימות לאחר 5 ימים. שימו לב איך הקמטים הולכים ונעלמים בתמונה הימנית. זה שאולי. שאולי הוא מהצוות של ג'נס. שאולי, מה שמיוחד בתמונה הזאת, שהוא מרח את הסרום על הפנים, על כל הפנים, פרט ללחי השמאלית שלו בצד הימני של המסך. בואו נראה את זה מודגש יותר בסרטון. שלום חברים, שמי שאולי מידן, אני משתמש בסרום של ג'נס כבר כמעט 3 חודשים. אני שם על כל הפנים למעט החלק הזה, ואני רואה שהחלק הזה, הקמת או הקמטים נשארים, בעוד החלק השני... שימו לב למוצקות של האור בלחי הימנית של שאולי לעומת האור הנפול יותר בלחי השמאלית שלו. מסביב לעיניים, הקמטים פחות חזקים. סך הכל אני מאוד מרוצה מהסרט. תודה רבה לשאולי. זו יהודית היא קוסמטיקאית מתל אביב. התמונה צולמה 1.5 חודש לאחר שהיא החלה להשתמש בסרום. באמת גם יהודית רצתה לבדוק את התוצאות של הסרום ומרחה חצי פנים. יש לנו תמונה נוספת שמודגשת יותר, שממש מראה את ההבדלים בין הקמת, רואים את הקמת שקיים בצד השמאלי של הפנים לעומת הצד הימני שבו הקמת הולך ונהיה שטחי יותר. זה אורי רחמים. התמונה צולמה חודש לאחר שהוא החל למרוח את הסרום. תסתכלי על העיניים של אורי. עין אחת יש מתחתיה שקית גדולה מאוד מאוד
מודגשת, בעין השנייה השקית הזאת לא קיימת. תוצאות מדהימות. פסוריאזיס, הסרום הוא לא תרופה, זה מוצר קוסמטי לכל דבר. התמונה הזאת היא תמונה שניתנה לנו על ידי אחת מהאנשים מהצוות של ג'נס שסובלת מפסוריאזיס. היא מרחה את הסרום על הנגעים של הפסוריאזיס, זו תמונה שצולמה לפני ויומיים אחרי שהיא החלה למרוח. תוצאות מדהימות. יש פה תמונה נוספת של היד שלה. שוב, אנחנו רואים באמת תוצאות שהן מדהימות. זה לא תרופה, זה פשוט מוצר שעובד על חידוש תאי העור שלנו ברמת המולקולה. אז יש לנו סדרת מוצרים חדשניים, סרום לומינס, קרם יום, קרם לילה וסבון פנים, שמבוססים על טכנולוגיית תאי גזע בוגרים, שמחדשים את תאי העור ברמה התאית, ברמת המולקולה, שמעודדים צמיחת תאי עור חדשים, שמשיבים מראה זוהר, מוצק וחלק לעור שלנו, שמצמצמים את ההופעה של קווים דקים וקמטים בעור, ושמחדשים את חלבוני הקולגן והאלסטין שמתכלים עם הגיל באופן טבעי. הסרום הזה גורם לעור שלנו להתחדש בצורה הטבעית ביותר והבריאה ביותר. הוא מדבר את השפה הטבעית של תאי העור שלנו, ולכן התוצאות הן כל כך פנומנליות. אז מה החברה מציעה לך? אנחנו רואים שיש לנו מוצר שהוא באמת מדהים. בואי נראה את מי אנחנו בג'נס מחפשים. אנחנו מחפשים את מי שמסוגלת לראות את ההזדמנות הכלכלית, לחוות ולהבין את המוצר הזה ולהפיץ את השמועה עליו. פשוט לספר עליו לאחרים. על הפצת השמועה עליו את מקבלת כסף. ככה החברה הזאת עובדת. במקום להשקיע בפרסום, היא סומכת על המוצר שלה ומשלמת לך על לספר את הסיפור שלו. בכל פעם שאת תספרי על המוצר למישהו והוא ישתמש בו, את תקבלי על כך כסף. בכל פעם שמי שסיפרת לו על המוצר יספר עליו לאחרים ושוב ישתמשו במוצר, את שוב תקבלי על כך כסף. אפילו שאת לא מכירה את מי שמשתמש במוצר, כיוון שאת זו שדאגת להפיץ את השמועה על המוצר ובזכותך משתמשים בו. עכשיו זה הזמן להצטרף לחברה. אין תזמון נכון יותר מעכשיו. מכיוון שהחברה נכנסה לישראל רק לפני חצי שנה, השוק הישראלי כולו פתוח, וזאת ההזדמנות שלך להצטרף לחברה ולגדול ולצמוח יחד איתה. מדובר פה על המוצר שכולם רוצים. רואים את התוצאות שלו על הפנים, ואנשים פשוט שואלים מה עשית בפנים, ורוצים גם. מדובר פה על אופציה כלכלית של הכנסה נוספת קבועה, שהולכת וגדלה מדי חודש. אבל איך עושים את זה? איך מפיצים את השמועה? איך בונים פה עסק? ואיך יוצרים הכנסה? את לא צריכה להבין בשיווק. את רק צריכה להשתמש במוצר, להאמין בו ולספר את הסיפור שלו הלאה, ולשתף בהצלחה שלך את הסובבים אותך. אני בטוחה שיש סביבך המון אנשים שישמחו להשתמש במוצר הזה, ולהפוך את אור הפנים שלהם לצעיר יותר וחלק יותר, עם פחות קמטים ופחות כתמים. אני מזכירה, החברה מאפשרת להחזיר את המוצר לכל מי שלא מרוצה מהתוצאות שלו, תוך 30 יום, אפילו שמחזירים אריזה ריקה. אני בטוחה שיש סביבך גם המון אנשים שרוצים את ההזדמנות הכלכלית הזאת, וישמחו להכנסה נוספת ממש כמוך. איך מוצאים אנשים שירצו להשתמש במוצר? איך מוצאים אנשים שירצו להצטרף ולהפיץ את השמועה אודות המוצר? ואיך עושים את זה מהר, עכשיו, בין הראשונים שנכנסים, על מנת להרוויח כסף והרבה? את כל אלו אנחנו נלמד אותך. נגיד לך בדיוק מה לעשות על מנת להצליח במינימום השקעה של זמן, ליצור לעצמך עסק שהוא עסק בינלאומי לכל דבר, עסק שמכניס לך הכנסה נוספת בכל חודש, עסק שהולך וגדל עם הזמן ויכול להגיע לעשרות ומאות אלפי שקלים בחודש. זאת לא בדיחה, זאת הזדמנות. אם את מסוגלת לראות את ההזדמנות ורוצה להיפגש ולבדוק באופן אישי אם מתאים לך להצטרף לצוות המנצח של חברת ג'נס גלובל ולהתחיל להרוויח כסף, מלאי את פרטייך בטופס הזה ממש פה למטה, ואחזור אלייך עם תוכנית התגמול המפורטת של ג'נס, המראה כמה כסף בדיוק תוכלי להרוויח ואיך. אל תוותרי על ההזדמנות, הצטרפי אלינו לג'נס ישראל, מלאי את הפרטים שלך פה ונתראה. שיהיה יום טוב. להתראות, קרן.